שנשים לא מבינות שהמציאות של אישה שמתבטלת לבעלה זה הדבר הכי גדול בעולם. אין לך אישה כשירה בנשים כאישה שעושה רצון בעלה. מה זה מתבטלת לבעלה? מה בעלי אומר, אני עושה. ברחוב מלמדים אותם שזה חולשה. מה? אתה עושה מה שבעלך אומר? מה בניתם? תראו לי את העולם שלכם איך נראה. שאישה חיה עם אישה, גבר עם גבר. חד הורית. שתי אמהות, ארבעה אבות, ארבעה אבות נזיקין. מה עשיתם שם? קדחת, מה עשיתם? איזה חופש שלכם? תראו איך אתם נראים. איכס! קצת גאווה עוד עושים מזה. איכס! לקי! לקי! לקי את הנשמה! למה? כי ברחתם התמודדויות כמו שברחתם כל החיים שלכם התמודדויות. הייתם שבת, זרקתם. ראיתם תפילין, זרקתם, ברחתם מכל התמודדות. בניתם פה אור לתפארת, לתפארת מדינת ישראל. בבקשה, הנה, ראו גידולים שגידלתם, תראו לי איך זה נראה רחוק. מה יש שם? סמים, נטף ושחלת. מה יש שם? אלכוהול, אלימות מילולית פיזית, פדופילים, מטורפים. מה? זה מי יבוא, אני תחמישה עכשיו שם אותי גם מוצק. גם אצלכם הדתיים אין את זה? כן, אח שלי. אין בית שאין בו שירותים, זה כן. אני יכול להגיד לך בפה מלא, כן. יש משוגעים בכל מקום. אבל אצלנו זה משהו שהוא... אתם יודעים, למה בטלוויזיה או ברדיו, בחדשות, לא משנה, בכל דבר שיש, שזה חרדי עשה משהו. חרדי גנב! חרדי הרביץ, חרדי צעק, חרדי קפץ, חרדי אכל, חרדי עמד, חרדי הלך, חרדי דיבר. מה, למה קרה? מה? ראיתם? חרדי גנב. תגיד, מישהו גנב. הייתם פעם כתוב, חילוני גנב. פשיטה, מה יקרה מה שמעלה? תגיד, אתה משוגע. חרדי גנב זה קושייה. חרדי גנב? איך זה יכול להיות? זה קושייה. אז אצלנו אם קרה כזה דבר, באמת, מה לעשות? שהתורה אמרה לא תרצח, היא לא דיברה על חילוני, דיברה לדתיים, נכון? לא תגנוב גם לדתיים, נכון? אבל אצלנו זה מישהו שנפל. אצלכם זו שיטה. רבותיי, ברחוב זו שיטה. לא. שאף אחד לא יבין שאני מתכוון לפגוע ולהגיד שכל החילונים גנבים, חלילה. אבל הרחוב זו שיטה, ולמה אני אומר שזו שיטה? שאלו אותי למה, איך אתה אומר דבר כזה? זה ממש פוגע, זה יותר מדי, עשית את זה כוללני. אז אני אומר, אם ברחוב יכולים להראות סרטים שמראים אכזריות, מכות, גנבות, רציחות בסרט, וזה הופך להיות לטבע, אז למה שאני לא אחשוב כך? למה אצלנו לא מראים את זה? כי לא רוצים להיחשף לדברים כאלה. ולמה אצלכם כן מראים? כי לא אכפת להיחשף לדברים כאלה, זאת אומרת שלא מעניין אותך. אז אם הוא יהיה גנב, שיהיה גנב.